לעשות? תגיד לנו תודה, פספסת, פישלת, אהו. וואו, חתולה. פספסת, פישלת, אהו. פספוסים, תוכנית שלא מפספסים, עם יגאל שילון. שבת שלום, הערב בפספוסים מפגש פסגה בין שניים מענקי תעשיית הקולנוע בישראל. הבמאי דובר קוטשווילי עושה תרגיל עוקץ מטורף, כמעט אכזרי, לזאביק רווח הגדול, בשיתוף עם היחיד במינו פלטו שרון. והעונג כולו שלי לפנות אל חדר האיפור שלנו ולהגיד ערב טוב חברים. זאביק, שאלה קטנה. בסרט כזה עוד לא שיחקת, נכון? אני חושב שאני לא ידעתי שאני בסרט. זה נכון, אבל סרט עם כל כך הרבה בעיות ודילמות, עוד לא היית בסרט כזה. אבל הסיפור של הסרט הזה מדליק אותך. מדליק אותי עדיין, עדיין מאוד, גם אחרי המתיחה. אנחנו נגיע, דובר, אתה במאי גדול ומוערך מאוד. איך הסכמת להשתתף במתיחה כל כך אכזרית? האם אתה איש אכזרי? מה זאת אומרת? אני רציתי לראות את זאביק. רצית לראות את זאביק במבחן מאוד גדול? לא, רציתי לפגוש אותו, לדבר איתו. פלטו, אתה וזאביק חברים כבר הרבה שנים, ככה עושים לחבר, תגיד לי, פלטו. תראה, אני רוצה להגיד לך. אם אתה רוצה לשמוע טוב, תראה. אתה צוחק, זה בסדר. כן. התוכנית שלך, יש משהו שאתה לא מדבר אף פעם. שאם אתה עובד על מישהו, הוא יוצא האיש האמת. אנחנו משתדלים. ופה, רק רגע, פה ראיתי, החבר שלי, זאביק, זה הגבר, הוא יצא כמו גבר. על הכיפק, אנחנו נראה את זה. אתם תסיימו לי את הפרק. אנחנו ניפגש כאן בהמשך. עוד מעט נגיע לכם. אנחנו ניפגש כאן בהמשך, לצפות ביחד בגרסת פספוסים לסרט העוקץ. אבל לפני הכל, כהרגלנו, נפתח בקליפ פספוסים ללהיט הקופצני של מומי לוי, והפעם על תארת פספוסים שאתם בבית שלחתם אלינו. זוז מצד אל צד, מומי לוי, בבקשה, בואו נראה. מצד אחד, מי שחושבת, יאללה לעמוד, מי שרוקדת,
לוי, ועכשיו, אני שמח להזמין לכאן את האיש שתמיד מצליח להפתיע אותי, אורי חזקיה. מה נשמע אורי? בסדר, מה העניינים? חברים, יש לנו המון תוכנית. הקטע הראשון הגיע עם אבי ביסמוט. מה הבאת לנו? התחתנתי לפני חצי. תוריד את החיוך, תעשה לי טובה. תראה לי שאתה איש רציני. אוקיי. בבקשה, רציני. בבקשה. אוקיי, התחתנת. אוקיי, התחתנתי לפני חצי שנה, ומתחת לחופה פשוט לא הפסקתי לצחוק. אני רוצה להבין, חתונה זה דבר מרגש. למה צחקת? מבוכה. מבוכה? ועכשיו אתה צוחק במבוכה או אתה מבסוט? גם. החתן הצוחק, קטע מספר אחד, לא יאומן. מעל קלתך, בשעה טובה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו מה יהיה עכשיו? אני צריך עוד חופה יש לי היום. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם. אתה יודע מה, גם היא תברך, עזוב אותך, אתה לא רוצה נהיה אותך. הרבה אוהדים פה. הוא מאלה שצוחקים מכל דבר. נכון, לפעמים יושבים בבית כמה חברים בסלון, מישהו אומר משהו מצחיק, כולם צוחקים, ויש אחד שלא שמע מה אמרו, הוא צוחק יחד עם הזרם, ותוך כדי הצחוק הוא מברר מה מצחיק, נכון? הוא כזה, מה הוא אמר? מה הוא אמר? מה הוא אמר? רגע, אבל איך הוא אמרת? מה אתה עושה בחיים? מהנדס. מהנדס. טוב שהוא לא רופא, אני רואה אותו מול הפציינט עם הבדיקות דם. טוב, יש לך שבועיים לחיות. הוא אמר שהחתונה זה הביך אותו ובגלל זה הוא צחק, אבל גם אנחנו האורחים, זה נורא מביך חתונה, נכון? מגיעים לחתונה, רואים אנשים שבחיים לא ראינו, לא ראינו אותם איזה 15 שנה, ואז אנחנו מתחילים לדבר בסלואו מושן, נכון? כדי לבזבז זמן, באים כזה, מזל טוב, איזו חתונה יפה. אנחנו עם הקטע השני, שלום ליוסי קורנפלד, מאיפה אתה יוסי? אני מאלת. ויש לי תוקי שמתנהג כמו נער חוף אלעתי בממוצע, שמתחיל עם כל אחת חדשה בחוף. הכנסתי להם זוג סלבים לתוך הכלוב. בואו נראה את הטרמפיסט והנהג והנוסע סלעת הקטע השני. זה ציפור שודד ים, זה יש לה טוקי על הכתף, זה ציפור שודד ים. אבל מה, זה ציפור או אוטו, מה, הם מוכרים גם את הציפור, זה בקשר לציפור, אפשר פרטים, תראה, כנף ראשונה. הייתה תאונת פגע ואף, וזה, אבל אשתי נסעה בזה לכן והביתה, זה באמת, זה לא...
תודה רבה, אנחנו בקטע השלישי. אומרים שלנו לאבי וקרין טוויטו. טוויטו, כן. אתם באים מחולון. נכון. מביאים אתכם מה? היינו בחופשה באילת, התכוננו ככה ארוחת בוקר ישראלית כזה, לרדת בכיף למטה, ותוך כדי התארגנות אני קולט את, את קרין, הייתה בדיוק בת חצי שנה. מדובר לפני כמה שנים? עכשיו בת 8. אוקיי, נעשה את זה לבד, כן. 7.5. 7.5. נעשה גם בר מצוות בחתונות, אם אתה. אז תוך כדי התארגנות אני קולט אותה מתחילה כנראה מתוך חלום, לצחוק, לחייך, לזיין, לקחתי ישר מצלמה. קרין, על מה חלמת כשצחקת? את זוכרת? לא זוכרת. לא, בזמן אנחנו מפרשים חלומות ומראים את זה בווידאו. בואו תראו קטע קסום, הילד, אמנם זה הילדה, אבל קראנו לו, מדוע הילד צחק בחלום? תראו את קרין מקסימה. הלילה הילד צחק בחלום, מדוע הילד צחק בחלום? אולי הוא חלם שהפיל הגדול ישר ושיחק עם הילד בחור, ואמא ודאי תשאלנו היום, מדוע צחקת ילדי בחלום? והוא יחייך ועיניים יפקח, אבל החלום נעלם ונשכח. ודי, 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 ודי. ולא יודע, זה נראה לי החתן שהיה קטן, בהתחלה חשבתי עליו. אני, אבל ילדים עושים דברים מוזרים מתוך שינה. נכון, יש את אלה שמדברים מתוך שינה, וזה בתכל'ס זה לא באמת לדבר, זה תמיד מלמול כזה, ואז איזה משפט טיפשי, נכון? תמיד כזה, אבא, אבא, זה, אבא, זה, אבא. תראה, תיקח את השתי גויאבות. אני, שאני נרדם, אני ישן כל כך חזק, לפעמים אני נרדם על היד, ואז מתעוררים, נכון, היד נרדמת, אבל לא עקצוצים כאלה, מכירים את זה שהיד ממש נרדמת, המשפט הראשון שאנחנו אומרים בראש זה, זהו, זה נמק. הפעם זה, מתחילים לזרוק את היד בחדר, בראש שאומרו. ספרו לבת חיים, ואתם בבית, מוזמנים להצביע עבור הקטע שהכי אהבתם. איך עושים את זה? אני מציע שנשאל את אייל. יש לכם כמה אפשרויות לדרג בטלם 10 1212 33 2266 או בשליחת SMS למספר 4554, וכמובן אתם מוזמנים להיכנס לאתר האינטרנט של רשת ולהצביע. תודה אייל, להזכירכם, 15 המדרגים הראשונים הערב יזכו בטלפון דיגיטלי אלחוטי מתקדם של דיו מעט חברת אקסל טלקום, וכמובן, כל אחד מכם גם יצא, לא בידיים ריקות, יצא עם פרס מאוד נאה. המקום השלישי יזכה בחופשת סוף שבוע זוגי במלון מרידיאן אילת, מתנת רשת מלונות פטל, ובטיסה זוגית הלוך וחזור, מתנת חברת ישראל. המקום השני יזכה בטיסה זוגית לרודוס, ואירוח למשך 3 לילות, מתנת רשת הנסיעות איסטליינס. המקום הראשון יזכה בטלוויזיית אקוואס LCD של שארפ, עם מסך ליקוויד קריסטל בטכנולוגיה ייחודית, ובמערכת סטריאו עם USB למחשב ו-MP3, מתנת חברת שארפ. תודה לכולכם, אנחנו נמתין בסבלנות עד סוף התוכנית, ואז נראה מהו הקטע הזוכה של הערב, שעשוי להגיע גם לגמר, ושם אולי יזכה במכונית הפרס שלנו. סוזוקי ליאנה המשפחתית, אוטומטית, GLX 1600 סמ"ק, מתנת מכשירי תנועה, יבואני סוזוקי לישראל. והגענו לפינת האינטרנט שלנו, פספוסים, חיוך, כל גולה ששלח לנו ראשון קטע שנשדר, יזכה בחבילת אינטרנט מהיר 1.5 מגה ונגן MP3. מתנת אינטרנט זהב. אינטרנט זהב. גולשים עם חיוך. ועכשיו נציג לכם בחור בעל פנים אלסטיות במיוחד, קטע שלא ממש ברור לי איך עשו אותו, בואו נראה. אני מכיר אותו.
אני מכיר אותו, אני רציתי להביא אותו לאולפן. ו? עזור אותך, עשה לי פרצופים. בקטע הבא תראו כלב עם כישורי מחול מופלאים שלא נופלים בכישוריו של ג'ון טרבולטה. גריז, בבקשה. כלבים לא רק שהם רוקדים, לא רק רוקדים, הם גם יוצאים למסיבות ומשתכרים. כל אחד מתי שהוא חזר בלילה, עמד ברמזור עם האוטו, מהאוטו מצד שמאל רואים ראש של כלב יוצא מהחלון של יד הנהג, נכון? והוא במבט כזה של ססה, יש לי בחילה, עזוב, הרבבתי בונזו עם וודקה, ססה. תודה רבה לאורך הסביעה. אנחנו בטוח, ניפגש כאן גם בשבוע הבא, ועכשיו נעבור לעלילות דעה של פזית הקטנה, שמספרת לנו הפעם על חמור שהפוליטיקה הישראלית מאוד מאוד מצחיקה אותו. פזית. זה הזמן לתפוס קצת שלווה עם פזית. היי חמור, שמעת שהמצב כבר לא חמור? המשק יצא מהמיתון! הבנקים מבטלים עמלות, ביטוח לאומי מגדיל קצבאות, והם מבטלים את מס הכנסה? מה אתה צוחק? צריך להיות חמור בשביל להאמין לזה! שימי לב, דודה ברכה, כדי להבטיח שבחיי הנישואים יהיו הרבה אהבה וסיפוק, נורא נורא חשוב תמיד לשמור על איפוק. תיזהרי שלא יצא לו פוק. אני אמרתי לך שהכומר לא אוהב ג'ל! כשהייתי קטנה, אבא היה תמיד מבקש ממני להגיד ה-ABC. כל פעם הייתי נתקעת באף. סבא שלי נורא אוהב ספורט אתגרי וחוויות מיוחדות, אז הוא החליט לקנות כדור פורח. אני מה זה שונאת שלוקחים אותי בכדור הפורח? כל פעם שהם עושים את זה אני מרגישה כמו בת ערובה. מי אתם חושבים לימד את אנטוני פארקר לקלוע? פוני גרשון! פזי, זאת המכה שלך! אתה הולך להיות כוכב, אתה תגיע לליגת האלופות, אתה תגיע לפיינל פור! כנראה שאתה תגיע בסוף רק לפיינל פור! לוזר! אבא, בוא תראה מה הכנתי לך! דפקתי לך ברז! עד כאן הפינה של פזית. מוכנים, חבר'ה? מוכנים, פזית? תודה לפזית ולשירה. ועכשיו, אני מתרגש, תזמין לכאן שלושה תותחים כבדים. את הבמאי, דובר קוזשווילי, פלטו שרון וזאביק רווח הגדול, בואו אלינו! בואו,
קרוב, שב קרוב. הוא רוצה שליטה מלאה בעניינים. כל פעם יותר קרוב ממך. בסוף אתה תהיה פה. וואלה. זאביק, עשית... איתי. זאביק, עשית למעלה מ-30 סרטי קולנוע, אבל נדמה לי שאני לא אתאים, אני אגיד שבסרט כזה, כמו שהכנו לך, עוד לא היית. עוד לא הייתי. הכנסנו אותך לדילמה מוסרית לא פשוטה, שהיית צריך לבחור בין החבר הטוב, ובין במאי ענק, שאתה מכבד אותו, כמעט מעריץ אותו. איך מתמרנים בעניין הזה? אני אגיד לך, הייתה לי פשוט דילמה קשה מאוד, בגלל ש... מצד אחד, חבר מבקש ממני לייעץ לו... לא, בלי לי פרטים. אוקיי. והסוד הגדול... אני חושב שאני מצאתי את שביל האמצע להישאר בן אדם. אוקיי, אבל לפני זה בוא קצת נוסטלגיה, בואו תתרברו. אנחנו לפני, משהו כמו לפני 20 שנה, עשינו פרסומת. אתה זוכר את הפרסומת עשינו ביחד? ולא עשית הרבה פרסומות. קנינו. קנינו. בקטע הראשון אתה קריין. למה הראש שלך הולך עקום? אתה יכול להסביר לי? כי אני משתדל להיות ישר כל הזמן. בואו נראה, את זאביק רווח לא מצליח להחזיק את הראש. קטע קצר וחמוד. דייר עמידר, לקונים עכשיו הנחות, מענקים, משכנתאות בתנאים מועדפים ותנאי תשלום נוחים. עשה עסק נהדר, קנה דירתך מעמידר. ימינה? דייר עמידר. דייר עמידר. זה פנייה כאילו לעזור. אני כבר? תראה מה... דבר שלא ידעתי, תראה מה זה. פתאום אני מגלה דברים על עצמי. דייר עמידר. אני רוצה לאזן. דייר עמידר. עכשיו לא הזזתי. עכשיו לא הזזתי. ואז התיישר. התיישר. איזה חוליה אחת חלשה. בהמשך ל... זה היה הקריין בסוף, אבל היה לו שם קטע ששיחקת כמה דמויות. אתה זוכר איזה דמויות היית? הייתי האבא, האמא. הסבא. הסבא. שני הבנים. מלא דמויות. והשכן הרוסי. זאביק צילם דמות אחת, אז הוא הלך החליף בגדים, ישב עם הדמות השנייה, וככה, בשלב מסוים, הצופה קיבל תחושה ששלושה שחקנים זה זאביק, אבל מה? היה מאוחר בלילה, ואתה היית עייף, והתחלת להתחרפן, התחלת לדבר עם עצמך בטייקים הקודמים. בואו נראה את זה קטע היסטורי. קנינו. קנינו. שלוש, שתיים, אחת. קנינו. שלוש, שתיים, אחת. קנינו. שלוש, שתיים, אחת. קנינו. מה שרציתי לספר לך... שמע, בעמידר מוכרים עכשיו דירות לכל מי שבעודיין. בסדר, בסדר. יש תשלומים נוחים, מחירים נמוכים, וגם משכנתאות על הכיף. בסדר, אבל מה שרציתי... מה אתה אומר? מה שרציתי לספר לך? שכחתי לספר שלעמידר יש דירות בכל מקום בארץ. בסדר, בסדר. מה שרציתי לספר לך שמגיע לי מזל טוב, קניתי דירה בעמידר. אז למה לא סיפר? חתיכת אידיוט. מגיע לי מזל טוב, קניתי דירה מעמידר. אז למה לא סיפר? מה אתה מתערב? דבר נורא. בעמידר מוכרים עכשיו דירות לכל מי שמעודיין. בסדר, בסדר, אבל מה שרציתי לספר לך. זה אידיוט הזה כל הזמן. בעמידר מוכרים עכשיו דירות לכל מי שמעוניין לקנות. יש תנאי תשלום נוחים ומחירים נמוכים, וגם משכנתאות על הכיפק. נו, מה אתה אומר? שכחתי לספר שלעמידר יש דירות בכל מקום בארץ. למה לא סיפרת? זה היה בסדר, יגאל? יגאל? יבא שלונה, יבא שלונה!
קצת סכיזופרן מה זה, מה תחליטו. אנחנו ממשיכים הלאה עם השנים, ומיהו חתולה. איך קרה המיהו חתולה? תסביר לנו פעם את ההיסטוריה. זה היה בעצם אימפרוביזציה שהייתה בצילום. אבל איך זה קורה? בדייק אחד רואים לך, תעשה מיהו חתולה, וזה יוצא או שיש גרסאות, איך זה עובד? יש כל מיני גרסאות לדבר הזה. ואני חושב שהם בחרו באחת הגרסאות, אבל זה היה באמת בתרגיל, אתה יודע, הברקה של רגע. אז בואו נראה איך קרה מיהו חתולה, נראה את הטייקים היותר מצחיקים, האחרים, כל הגרסאות של מיהו חתולה. יאו ורדי. יאו ורדי. מיהו, חתולה. מיהו, חתולה. מיהו, חתולה. מיהו, חתולה. הגענו לימינו אלה. דובר קוזשווילי, אתה הולך לעשות סרט. איזה סרט? אני יכול לעשות סרט על אברהם אבינו? באיזה תקציב? $2 מיליון כנראה. מי מממן את הסרט? פלטו ועוד מישהו. איך החלוקה של התקציב? זה חשוב מאוד. פלטו חצי ועוד מישהו חצי. לא, הממשלה מיליון, עוד משקיע $500,000 ואפילו לא מגיע, ופלטו $500,000. כן, רק שהמישהו ההוא ששמע שפלטו עושה את אברהם אבינו, אז הוא מתחרט. כן, וזה אנחנו לא נראה. ואז חסר לנו ו... עכשיו, פלטו שרון, היית אצלנו הרבה, נמתח, מותח, אבל הפעם, את החבר הכי טוב שלך, והבאת לנו אותו על מגש ותודה. מה בעצם במתיחה ביקשת מזאביק? מה היה התפקיד של זאביק? כאילו. כמו יכול לבקש מי החבר, או לתת לי עיצה. עיצה. למה? בגלל הוא יכול להיות יותר מקצוע מהוא. הוא עשה 30 סרטים. יותר מקצוע מיהודי. תלמדו את העברית הזאת. יכול להיות יותר מקצוע מיהוא? הלאה. אוקיי. לא, זה לא טוב. יש מישהו שלא מבין? כולם מבינים. אז לקחת אותו בתור יואל. לקחתי קודם כל החבר הכי טוב שלי, וגם האקספרט הכי טוב. נכון. איך הם האקספרט? מומחה. זאביק, הסיטואציה הייתה פסיכית, כי דובר הביא לך תסריט מוטרף. אתה מאוד התלהבת מזה. עד הקטע של הדרמה הגדולה, נראה לך הגיוני לעשות את הסרט הזה? בא לך שנעשה כזה סרט? למה לא? אברהם? אברהם אבינו מודרני? למה לא? הוא גם הציג את זה מאוד יפה. אתה זוכר מי הפרטנרים, מי היה אמור עוד להשתתף בסרט? הוא המשיך לדבר, ואז הוא אמר שאולי שולמית אלוני... באיזה תפקיד? לשחק את שרה אימנו. כן, ויהיה לנו גם אילוסטרציות יפות, כן, מי עוד? עד כמה שזכור לי, אני פרצתי מצחוק בהתחלה. מי עוד? מי עוד משתתף? אריק שרון. אריק שרון. תומי לפיד. תשמע, לא. גאולה כהן. גאולה כהן. צחי הנגבי. דוד לוי, תומי לפיד ואריק שרון הם המלאכים. גאולה כהן, צחי הנגבי. אמרתי לו שאם הוא ישיג את הצוות הזה, זה שלגר אדיר. ואז דובר, אתה החלטת שאין פה סרט? מה אתה הולך לעשות לפלטו? אני הולך, פשוט, אני עובד עליו כי אני צריך כסף ומצאתי אותו קורבן. קוראים לזה עוקץ, באת פשוט לעקוץ אותו. הוא מצא רק אני. רק אותך. אז זה הזמן להפסקת פרסומות קצרה, ואז אנחנו חוזרים לדילמה הקשה ביותר בחייו של זאביק רווח. אני לא מגזים. כבר חוזרים, אל תחזור את המקום. תאונות הדרכים הן אסון לאומי, ולכן משימה של כולנו. בשלישי, מדינה על הכביש. על גורמי התאונות המרכזיים, על הפנים מאחורי המספרים. ועל מה שכולנו יכולים לעשות. כל אחד ואחד מאיתנו יכול לעשות את השינוי. בתוכנית מדינה על הכביש. מדינה על הכביש, תוכנית פתיחה מיוחדת. שלישי, 8:45, ברשת. רוני, את אומרת שהכל נגמר. רוני, אל תלכי. אל תלכי. רוני, לא יכול שנייה בלעדיה? הנה נוקיה 5140 ותקבל 3 חודשי שיחות פוש אנד טוק בסלקום, מתנה סלקום. ככה זה כשאוהבים.
חדש מלוריאל פריז, פנורמיקר. המסקרה הראשונה של לוריאל עם פורמולת הפלקסיטק החדשנית, שגם מפרידה את הריסים וגם מעגלת אותם. פנורמיקר, המסקרה היחידה היוצרת מניפת ריסים מושלמת. ועכשיו פנורמיקר, במחיר היכרות, להשיג בסופר פארם. יש בגדים של סוף שבוע, יש בילוי של סוף שבוע, יש עבודה של סוף שבוע, ויש גם ערוץ של סוף שבוע. רק ב-YES, ערוץ 19, YES Weekend, הסרטים המובילים בארצות הברית, דרמות, קומדיות, לייפסטייל וריאליטי שיעשו לכם את סוף השבוע. ערוץ 19, הערוץ של סוף השבוע. להצטרפות חייגו כוכבית 2080. לא משנה איך תגיעו, העיקר שלא תחמיצו. Happy Sale, עכשיו בסופר פארם. Jessica, I think it's time to meet my parents. Jonathan! Jessica ואני כבר הרבה זמן יחד, והחלטתי שהקשר בינינו רציני מספיק, כדי ש... ג'סיקה תלמד מאמא להכין את העוף של יום שישי. מזל טוב! מרקי טיפול אוסן, מעשירים כל תבשיל בטעם ביתי נפלא. מרקי טיפול אוסן, טעם שמחזיר אותי הביתה. האגדה של פופה מתגשמת. גם שפתון וגם תוחם במוצר אחד. פטנט עולמי לשפתיים מושלמות, במשיכה אחת. חדש ובלעדי מפופה, שפתון ותוחם במשיכה אחת. להשיג רק בסופר פארם. You know what they call a quarter pounder in Israel? No. McRoyal. A McRoyal. That's right. And guess what they call the pita bread with turkey meat? What? McShawarma. A McShawarma. Yeah. So a guy just walks into McDonald's and say, I want to have a McShawarma, please? Yeah, but they don't say please in Israel, right? New McDonald's McShawarma 100% turkey meat with pickles and tahini. I'm loving it. תאונות דרכים זה לא גורל, זה מחדל. מחדל שגובה מעל 500 הרוגים בשנה. מחדל שחייבים לעצור. בימים הקרובים תקבלו גלויה מבוילת להצטרפות לעצומת אור ירוק למאבק בתאונות הדרכים. כדי להצטרף עליכם רק למלא את פרטי בני המשפחה ולשלשל את תיבת הדואר הקרובה חינם או לחייג כוכבית 6393. כל יום מחדש, יש אנשים שפשוט נולדו להוביל. טוב שההגה בידיים של אגד. לכל סופונה יש סוף. עכשיו בפוקס בייבי, כל החנות, שלושה פריטים ב-100 שקלים, למעט מעילים. סופונה! זה הסוף. פוקס בייבי. מי זאת הדובשנית הזאת? בכל מה שקשור לנשים, it's all about face, boobs, bum. הוא אלוף, אבל באהבה אין לו מושג. ג'וד לאו, אלפי, עכשיו בקולנוע. לכל סופונה יש סוף, עכשיו בפוקסמן. כל החולצות 3 ב-100 שקלים, כל הפוטרים 2 ב-100 שקלים. סופונה, זה הסוף. פוקסמן. סוף שנה ב-ID Design, 50% הנחה על המוצר השני, על כל קולקציית 2004. ID Design, רשת בינלאומית לעיצוב. לכל סופונה יש סוף, עכשיו בפוקס קידס, כל החנות, 3 פריטים ב-100 שקלים, למעט ג'ינסים ומעילים. סופונה! וזה הסוף, פוקס קידס. ועכשיו ברשת ביתילי, דו מושב מג'יק, רק 1490 שקלים! ביתילי, לעצב בסגנון שלך. לכל סופונה יש סוף, עכשיו בפוקס, כל החולצות 3 ב-100 שקלים, כל המכנסיים שבמבצע 2 ב-100 שקלים. סופונה! וזה הסוף, פוקס ווימן. מי זאת האדמונית הזאת? ועכשיו ברשת ביתילי, תלת מושב פלוס דו אברסט, רק 3,990 שקלים! ביתילי, לעצב בסגנון שלך.
חוגגת את תחילת השנה, ואתם מוזמנים לחגיגה. מצטרפים להוט באחד המסלולים שבמבצע ל-36 חודשים ומקבלים טלוויזיה 29 אינץ' או DVD עם מסך LCD נייד או מערכת קולנוע ביתית. להצטרפות עכשיו חייקו כוכבית 600. הוט, כל מה שחם. בשני. מה? בשני. רבע לעשר. קצרים. הצמצתם? הפסדתם. אוי אוי אוי! אוי! קצרים בשני. רבע לעשר. לא שמונה! לא שמונה וחצי! רבע לעשר! קצרים לכל יום שני. רבע לעשר. בראשון, היום הראשון של הטלוויזיה. אחד. ארץ נהדרת. שתיים. הבורגנים. שלוש. עמוק באדמה. אתה מבלבל אותי בספירה. מחתרת ניגרית חטפה אלוף משנה במילואים. חלק גדול מהדילמות שמתוארות בסדרה נמצאות בחיינו במלא. אם הממשלה לא מתערבת, הלך עליו. אתה עוסק בבחירה מתמדת. מצד אחד, ישראל לא יכולה לדאוג לכל איש עסקים פרטי בעולם. לפעמים יותר חשוב להחליט מלהחליט נכון. מצד שני, אני מכיר את האיש מקרוב. הוא אח שלי. במקום השמור במדינה, הדרמה רק התחילה, הוא כבר צריך להחליט. אני רוצה לדבר איתך. עם מי? עם רוע. שמענו משהו מהחופסים? תס מילה. אני רוצה שהוא יבוא ויגיד לי שהוא מוכן לשחרר 400 מחבלים בשביל טננבאום אחר הזה. הוא ידע שאסור להסתובב במקום שאפשר למות בו. אבל לא מוכן לתת רבע מיליון דולר בשביל אח שלי. האם להפקיר חבר? קרייצר ימות בכלא. אז כבר לא תהיה הטעה שלנו. והאם להיכנע לטרור? כשמחליטים להרוג מישהו, תולים אותו בלילה במקום ציבורי. חדר מלחמה ברשת. עכשיו, פספוסים. זאבי, חברים, לא סיפרנו, בימים אלה אתה בשלגר אטומי בנים, גידלתי ורוממתי, ספר לנו על ההצגה. ההצגה היא קומדיה מצחיקה מאוד, מהנה מאוד, ואני אוהב מאוד, אני מאוד נהנה לראות אנשים צוחקים. ויש לי גם הנאה גדולה מאוד לשחק את האבא בהצגה הזאת. אני גם איבדתי את המחזה לישראלי, תרגום של אהוד מנור. להצלחה גדולה. ברוך השם, ברוך השם. אנשים באים וצוחקים, זה מה שחשוב. נהדר. בינתיים אנחנו במתיחה. אתה מוכן למתיחה? מוכן. כן. האם אתה מבטיח להישאר חבר גם של דובר וגם של פלטו אחרי המתיחה? אני חבר של אנשים שאני מעריך. גם את דובר אני מעריך וגם את סם אני מעריך. וגם אוהב. אני לא יודע אם אני מעריך את עצמי. בואו נצא לדרך מציאותו האחרון של דובר קודשווילי, העוקץ, לא פחות ולא יותר. תגידי לו, מה? לא, מה אתה אומר? בהצלחה שיהיה. תודה. גם לכם. אייל. אני שומע. אתה עובד? עובד, עובד הכל. הכל עובד. אהלן, מונמי. מיכה, מפורקת שיהיה כמו זה. פעם וכן, ג'ינס היה בקר. כבר עושים שאני שיטה בי. כמו זה בא, מונמי? כמו תיבה? דס עדיה. הלו, הולכים לעשות הסרט. אם אתה בטוח שאתה מכיר אותו, זה... דובר? דובר... קודשווילי. קוסאשווילי. קוסאשווילי. אבל יש שיר, סתם. בוא נסכים פרופוז. אם עבר אבין בשורה, אברהם אבינו. פלטו, תגיד, אני רוצה ספקטקל. אגרו פילם, כמו ססיל בדמיל. בי. יבוא כששור לרול d'Avram Aville. Il n'y a personne qui connaisse ce métier comme toi dans le pays. Alors tu vas me dire ce que tu en penses. Annie Omer Lecha. Sam, tu lui as dit que j'arrive? Oui, bien sûr, oui. Et parce que c'est pas... Écoute, il y en a des différences. Si on parle chez toi à la maison, et je peux te conseiller exactement. Ouais. Mais je peux pas te conseiller à côté de metteur en scène qui te veut pour un rôle. C'est pas pour un rôle, il veut de l'argent aussi. À Serret, on est 1 million... שתי מיליון דולר. מיליון דולר הוא מארגן, אתה יודע, עם... של הטלוויזיה והכל, נו. טלוויזיה, ממשלה, ינער, הוא מארגן מיליון. חצי מיליון יש לו פרטנר שנכנס בביזנס. כן. חצי מיליון אני צריך לשים.
אתה יודע? חצי מיליון דולר. כן, חצי מיליון דולר. בשביל מה? בשביל שצחק בסרט? לא, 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 לא. יכול להיות סרט שעושה הרבה כסף, תגיד לי, הוא רוצה... אני רוצה קודם כל לדעת אם אתה מאמין על הסרט. צריך לקרוא את התסריט, אני לא יודע מה. בוודאי, אנחנו לא הולכים לחתום היום. אני רוצה לשמוע מה אתה חושב על כל הסיפור הזה. אקונומי, כמו זה פסיב, לא? הלו. יאטו. כן. דובר, מה נשמע? דובר, מה נשמע? יש שתי דברים שאני רוצה להגיד לך. כן, כן. ככל שאני חושב יותר על התסריט... אני, בסדר, תדבר, כן? בקיצור, אז זה נהיה יותר סרט אימה, אבל לדעתי זה הרבה יותר מדליק. כמו כן, יש עוד בעיה קטנה. המשקיע השני. כן. שמע שאני רוצה לתת לך את התפקיד הראשי. אמר שהוא לא מוכן בשום אופלים ככה להיכנס ב-50% בסרט. אבל אנחנו נדבר, אנחנו ננסה להסתדר בלי ה-50 שלו, שנראה איך אנחנו פותרים את זה איתך. אתה רוצה שאני שם מיליון דולר עכשיו? לא, תראה, יש כמה אפשרויות, אנחנו נדבר על זה. בוא, בסדר, אוקיי, בסדר. יאללה, ביי. אני מחכה לך. אוקיי, ביי. כסיפונס. אם המשקיע שלו לא רוצה, הוא צריך למצוא משקיע אחר. זה לא הבעיה שלי. זה פתאום פרובלם עכשיו. כמה זה פורסנטאז שאתה עושה? 50%? 50% לפיל? אוי. פור הדמי מיליון דולר? 50% לפיל פור הדמי מיליון דולר, אוי. זה פה נורמל? אוי, זה נורמל. בהצלחה. תודה. בהצלחה. אתה שומע את יגאל? יגאל, דבר. חד. זה לדס, יו. אוי, אוי. זה סלודן, לא? זה סלודן, אוי. זה סלודן. הנה, את דוגו. אה, הוא שואל. Dis-lui que je t'ai que tu m'as demandé d'arriver ici. Je l'ai dit. Pourquoi, Célia? Salut, ma chambre de verre. T'as l'air de la chambre de pot? Non, elle me fait la nomie chou. Efo. Magnifique. Efo. Et Daniel? תשמע, דובר, קודם כל, אני באתי כי הוא ביקש ממני לבוא. כן, זה נכון. רק שתבא. אבל אני רוצה להגיד למה אני ביקשתי. ואני כל הזמן אומר, ואני אומר לו כל הזמן, לא נעים לי, כי זה בכלל לא, אתה יודע, הוא ביקש שאני אבוא. זה בגמור, מה אתה רוצה? בסדר. אתה רואה, רגע, איפה אני עולה פה? ימינה. עכשיו, מה אתה אמרת לי? מה, רגע, מה שלומך זה? השתבח שמול עד יום יום. תדע לך שאני אחד מיני רבים מהמעריצים שלך, ואני חייב לך תודה על המון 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 שעות של עונג שגרמת. תודה רבה, תודה רבה. הלו, תגיד לי, תסביר לי מה אתה אמרת, לא הבנתי טוב. תראה, אברהם הוא הרי הוא גאון האיש הזה. הוא שיווק את היהדות לכל... כמה אנשים כמו יש שעושים מפנים כאלה היסטריים בתודעה האנושית? כמה אנשים כאלה אתה מכיר? כשעושים סרט, זה אינטרפרטציה שלך, של ראש אחד. אין, רק ראש אחד יכול זה, זה הקולנוע. זה הראש של הבמאי. זה הראש של הבמאי. אתה במאי? כמובן, אנחנו נהיה נאמנים לעובדות שבה... לא לבוש, חצי סרט ראשון הוא ערום, רק עם עלי תאנה. למשל, אנחנו יכולים לעשות משהו עזוי שבעצם אפילו אברהם אבינו מסתובב עם חצי גוף ערום, חצי ראשון של הסרט. אם אתה בתור אברהם אבינו מסתובב חצי גוף ערום, לך זה עושה פרובוקציה, לך יש בעיה עם זה? חצי גוף, חלק פלג גוף עליון. איסי, אורו, אורו, פעם. אני שמח שבאתי רגע. אל תשכח שבסוף הסרט, פלאטו, אנחנו אמורים להיות בסדום ולהחריב אותה. מוזיקה היסטרית, מוזיקה של טרנסים. לפני שאתה הולך יותר דבר, אתה אמרת שהמשקיע שלך הוא לא רוצה להשקיע עכשיו. כשאני פניתי אליך היה לי... אני לא הולך לשים כל הכסף. אני לא רוצה שאנשים אומרים הוא שם מיליון דולר בסרט בגלל הוא רוצה שהוא יהיה בסרט. קודם כל אני לא רוצה, קודם כל אני לא רוצה. תראה, אמרתי לו, שמע, אני רוצה את פלאטו לתפקיד הראשי. פלאטו, נראה לך זה פרצוף להחזיק סרט? אני לא, אני רוצה, אני לא משקיע. הוא טועה, פלאטו, כי אתה, לדעתי אתה עושה את אברהם אבינו בול.
מסתכל עליו, זה בגללו, ואין לך איש הזה. אני אוהב אותו, אנחנו חברים שאני... דובר, אולי תציע למחוק כמה דפים מהתסריט ולעשות את הסרט בהרבה הרבה פחות כסף. אפשר לעשות את התסריט בפחות יקר. נעשה את זה, מה נעשה? לא נחריב את סדום, נעשה את זה יחד, פשוט יותר יקר. משהו, לא, אני צמצם את הפנורמה. אתה יכול לעצור לי פה שנייה, דלתו? אני צריך לדבר עם המפיק שנייה, סליחה. אני פשוט עושה שיחת טלפון לעשות, שהוא לא יברח לי. בסדר, סליחה רגע, אני כבר בא. טיפה שעשק, דסקי בפר? Non, c'est parce que c'est sa tête. Il va faire un truc qui va être contrôlé. Ah. Ça, après, on doit penser ensemble, pas maintenant. Bon, d'accord. Dis-moi, tu peux pas rentrer dans ce film avec moi aussi? Moi, je peux pas parce que je travaille comme un fou. Tu comprends? Baruch HaShem. Hein? Baruch HaShem. Baruch HaShem. Baruch HaShem. Plato. Ken. בואי נה, אני מצטער, אבל הדפוק הזה מחכה לי, הוא הגיע לאינטר. לדוד אינטר, בוא נעשה סיבוב עוד פעם, שום דבר לא קרה. לא נעים לי. אבל תאר לך שהיה צבא גדול אחרינו, מה היה קורה? איפה אנחנו היינו? כן, כן. יש לי עוד רעיון לליוק. היא נפה יקרה, היא פונס, היא פונס. למשל, הדמות של שרה, אני חושב על שולמית אלוני. שולמית אלוני? לעשות מה? את שרה, אשתך בסרט. מה אתה רציני? זה אשתי. אפילו בחלום אני לא רציני. זאביק, מה איתך? אתה בעניין פה? אני דלוק על הזה, כן. אתה אוהב רעיון. אני אוהב מאוד את הרעיון. זה יכול לצאת משהו חזק. זה יכול להיות אפקטיבי מאוד, כן. תראה, פולטו, אם אתה יש לך יותר מדי בעיות עם שולמית, תן את התפקיד לזאביק, בבקשה. אבל תשים את הכסף. תגיד לי, אבל שולמית, אני לא רוצה לשמוע עוד פעם השם שלך. אתה יודע מה? פתרת לי את הבעיה לגמרי. לא רוצה לשמוע את זה. פתרת לי את הבעיה לגמרי. אני מחזיר אותו, לוקח ממנו את החצי מיליון דולר שבורחים לי בגלל שאתה אברהם אבינו, וזאביק עושה את אברהם. אתה מוכן להתמרים, זאביק. לא, הנשמה שלי, לא, זה לא פייר, זה לא פייר. מה לא פייר? מה שקורה פה לא בסדר, לא בסדר. אתה מכיר את הביזנס הזה, זה פייר פה? יש פה משהו פייר בביזנס הזה? אני פייר בביזנס. אני פייר בביזנס. כן? אני עשיתי כמה, 30 סרטים, אני לא חייב לבן אדם גרוש. באמת. אבל אתה יכול לארגן ששולמית אלוני יהיה אשתך? אז אכפת לי הדעות הפוליטיות שלה אם אני משחק איתה. אם הוא רואה את הדמות שלה בתור שולמית אלוני, מה זה אכפת לי? מה אני חושב? היא גם לא יפה עדיין. שרה הייתה בתשעים. אתה יודע מה, בוא נאזן את גאולה כהן. אגר גאולה כהן. בוא נשים את גאולה כהן אגר. בסדר? בוא נאזן את זה. גאולה כהן אני אוהב, אבל... גאולה כהן אגר נשים. אבל לא להיות אשתי. הוא יצחק קצת להנגדו. פלטו המלאכים, אתה שומע? כן. פלטו. דוד לוי? כן. דוד. אריק שרון. אתה רציני פה. למה לא? מה? תראה איזה מלאכים. אתה מביא את האנשים. הם באים. אם אתה מביא את האנשים האלה לסרט, אני אומר לך, אני מוחא לך כפיים. אתה יודע מה, אני שתהיה לך. אתה המלאכים, אתה רואה את דוד לוי. דוד לוי, טומי לפיד ושרון המלאכים. מעריס הרע חושי חושי, שלוש שרים, שבח סודך. בואו, תעצור רגע בצד, לקנות משהו לשתות. אני הולך ל... וואה, עכשיו בומה. תסביר לו בדיוק. אתה רוצה להסביר לו בדיוק, זה עולם אחר, זה עולם אחר. זה עולם אחר, אתה יודע, הוא לא מבין את העניין הזה של קולנוע וזה. אני דלוק על הרעיון מאוד, שתדע לך את זה. אני חושב שאם פלטו עושה את זה, ואם שולמית אלוני תעשה את זה... זוויק, תקשיב, אני לא עושה שום סרט. לא מנתי הסרט, אני לוקח לו את הכסף ועולה. ספאטי. זוויק, זה משחטה, עזוב אותך. אל תתערב, עזוב. אני פשוט לוקח לו את הכסף והולך, לא מנתי הסרט. ואל תתערב. מה זאת אומרת? אין הסרט. אז מה אתה מדבר איתו? צריך את הכסף. אתה יודע איזה ביזנסמן... איזה ביזנסמן... אני רוצה להכות אותו, זה הקטע, אתה מבין? ולא, דווקא אותו, כי זה בא לי. Thank you.
the music. SK Music Slider עם MP3. שימו אוזניות ותתחילו לרקוד. נראה אותם, סוגרים לכם את המסיבה. SK, תשנה. איזה דילמה. זאביק, איך יוצאים מכזה ברוך? תשמע, קודם כל... קודם כל לוקחים אוויר, הייתי לקחת המון אוויר. לקחתי המון אוויר. מצד אחד יושב חבר, שאני יודע שהוא מאוד רוצה לעשות את התפקיד הזה, כי הוא אוהב קולנוע. מצד שני יושב במאי, שאני מאוד מעריך אותו, שפתאום כל המשחק הזה של התסריט והכל, קיבל ממד מאוד מאוד מפתיע, כי... ומאוד מאוד שלילי. עכשיו, הדבר הראשון שאמרתי לעצמי, קודם כל, למה דובר הגיע למצב הזה? קודם כל, למה דובר הגיע למצב? נדמה לי אפילו שאמרתי לך, אני יכול לעזור לך, כן. אבל אני לא יודע... אם רואים חשבת, כן. אני לא יודע מה שאמרתי. סתבכת. אבל פחדתי מאוד שדובר קרה לו, כמו שלהרבה אנשים שמצליחים פתאום, שפתאום בזבזים את הכסף, או בהימורים, או בזה, או בכל מיני דברים. לא הכי נעימים שעולים באשן, ואמרתי לעצמי, אלוהים מתירים, איך? אבל אני כל כך אוהב אותו, וכל כך מעריך אותו, וזה, איך, מה? פתאום... ופתאום פחדתי מאוד שרוצים לנצל חולשה של סם. כי סם מאוד מאוד אוהב להופיע, הוא באמת כזה פרפורמנס כזה, אתה יודע, הוא אוהב להופיע, וזה טוב. ואמרתי לעצמי, יאללה, זה קבוצה, יכול להיות שזה משהו מאורגן, מאוד מאוד פחדתי על סדר. אז מה עושים? הולכים לאום? נהיים פתאום מהאום? לא, לא. אמרתי דבר אחד. מצד אחד הייתי לויאלי כלפי דובר, מצד שני אני חייב להיות לויאלי, לא פחות אם לא יותר, כלפי סם. אז אמרתי לו, תשמע, מדברים על סרטים כל הזמן, והרבה סרטים, רעיונות נהדרים, והרבה דברים לא נעשים. בוא, תקרא את התסריט, ורק אחר כך תחליט. ולהרוויח קצת זמן בינתיים. להרוויח ולאט לאט להוציא ממנו את הרצון האדיר הזה שהוא רצה לשחק את אברהם. הבנתי. אני מודה שאני לא יודע איך אני הייתי נוהג, ומעניין איך כל אחד מהצופים היה נוהג. בואו נראה איך זאביק רווח יצא מהתסבוכת. מעריס הרה, חושי, שלוש סעים, קמח סולת, גושי לושי. בוא, תגידי. לאטו תעצור רגע בצד לקנות משהו לשתות. אני הולך... זאביק, תקשיב, אני לא עושה שום סרט. לא מנתי הסרט, אני לוקח לו את הכסף ועולה. אתה יודע, אתה יודע איזה ביזנסמן, איזה ביזנסמן. אני רוצה להקות אותו, זה הכי, אתה מבין? לא, דווקא אותו, כי זה בא לי. זאב, אל תתערב, זאביק. אני לא מתערב, אני מתנצל, כי אני פשוט באמת, אני, הוא ביקש ממני כי הוא אמר סרט וזה וזה, הוא אומר, אני רוצה שתסביר לי בדיוק מה אתה חושב, מה אתה זה, אתה זה. לא, אז אני מחרטט אותו, אברהם, יש אברהם, תסביר אותי, אני רוצה אותך. אבל אני רוצה בין את הכסף, לא? אבל אתה יודע מה זה הדליק אותי נורא. שהוא רב אברהם ושולמי שרה. ואם אתה מביא לו לשחקן, זאת אומרת, אתה עושה סאטירה אדירה, אתה עושה. אבל אני צריך גם כסף להתפרנס, לחיות, עזוב, נמאס לי כבר מהקמה. מה קרה לך? אתה צריך בשביל להתפרנס, אתה... כן, מה אני עושה? יאללה, האמת היא, אני... הסתבכת, אני צריך כסף. עם מה הסתבכת? אתה מאמר? אוי, אבוי לך אם אתה מאמר. לא, לא, לא. לא, עונש. צריך כסף, אתה מבין? ואין, הוא... תפסתי פרייר, אתה מבין? מה אני עושה? הוא לא פרייר כל כך, שתדע לך. שביא את הכסף שלא יהיה פרייר, רק שביא את הכסף. לא, בכלל לא פרייר, שתדע לך את זה. באמת שהוא לא פרייר. אתה חבר טוב שלו? פעם בחודש, פעמיים בחודש, אוכלים לפעמים ארוחת ערב, כי יש כמה חבר'ה צרפתים שבאים כל פעם, זה וזה. אז הוא ביקש ממני, אמרתי לו, איך אתה יכול לבקש ממני לבוא עם במאי, ובשני היה אצלך, זה לא פייר. אז
אז הוא אמר, לא, אני מתחנן ולחץ עליי ולחץ עליי. אז בגלל זה אני כל כך התנצלתי מהרגע שנכנסתי. מה אני אעשה? תגיד לו, שמע, לא הבנתי כלום, אתה שרית לו לכסף, אתה מבין? אני לא יודע כלום, אני לא מתערב בכלום. פשוט זה... אני מבטיח לך שאני לא אתערב בכלום. תמיד, זה החיים שלי, אני חייב את הכסף. אני חייב את הכסף. חייב את הכסף. בסדר? טוב, אני מתקש. בסדר, זאביק. אולי אתה צריך שנייה להתקשר. מה? אתה צריך שנייה להתקשר. אתה מוי, אוי. זה קולה? לא פתוח. כל עדיין. דברי. דברי, לא פה זה מבז אטוסיון. הוא לא עושה לבד, יוזב, לא? הוא עוד עשה. סאג'ן סיפה, אקוט. סאג'ן סיפה, מושב. Je pense que... Je pense que tu dois lire le scénario. Scénario, oui. Et puis après, penser exactement si tu peux. Ok, attends, chez Homer, il y a quoi la scène, c'est 36 millions par an, 36 millions de terre. Tiens, dis-le, Dami. C'est là, je suis où, la carte, qu'est-ce que c'est Écoute. À quoi le relier de Bahaïm T'es d'abord, que mon rêveur, non Bon, en tout cas, toi, il te fait pas une mauvaise impression. Ou là, c'est le... Igal Chilon est ici, dis-moi. Igal Chilon est ici. Hein? Hein, dis-moi. C'est Igal Chilon qui est ici, dis-moi. Allô? C'est Vic. Ken? Mais c'est Igal Chilon. Oh! תקשיב, לבוא לי היפה לפלטו זה ברגע שדובר אמר לי מה שאמר לי אני הבנתי שמשהו פה אלוהים אדירים, זה לא יאומן איפה המצלמה הזאת? איפה המצלמה מילת סיכום, מה שאמרת, אמרת הכל כבר. אני חושב, ש... בן אדם צריך להיות, להשתדל להיות כמה שיותר בן אדם, קודם כל, מעצמו לאחרים. ואני ניסיתי לנווט בין אדם שאני מאוד מעריך לבין חבר אמיתי. ולא היה קל. וזה לא היה קל, כי... בלתי אפשרי. בלתי אפשרי. היה לי עצוב מאוד על דובר, כי הייתי בטוח שהוא נמצא בסיטואציה מחרידה אם הוא הגיע למצב הזה. אז זהו, הוא רוצה מת מיליון דולר עכשיו. מה? אוקיי. בסדר, מה סמי, יש לי סקופ. יש לי סקופ בשבילך. בבקשה. אנחנו מתחילים לדבר עם דובר, לעשות באמת הסרט. אה, באמת? כן, אבל אני לא חושב שאני אהיה אברהם אבינו, אבל מדברים שלפעמים המציאות יותר גדול. המציאות עולה על כל דמיון. אז כל הכבוד לזאביק שפתר בעצם את הבעיה במשפט אחד, אל תחתום בלי לראות תסריט בכלל. בחיים לא לחתום בלי לראות את התסריט. אז תכף אתה תקבל את האוסקר, כזה עוד לא קיבלת מהבמאי המהולל דובר קוזאשווילי. אנחנו מסיימים עוד תוכנית של פספוסים. ברגעים אלה ממש אנחנו משקללים את תוצאות ההצבעה שלכם, ומיד לאחר הפרסומות נכריז על הזוכה בתחרות פספוסי הבית הערב. תודה לזאביק רווח, לפלטו ולדובר ואין אפס לא מזל. רוח לגבר, הוא, ואני אומר את זה לכל אחד. We'll be right back.
שהוא נורמלי. הוא נורמלי? נורמלי בריא, כן. כן? לאט רגע, רגע, הוא רואה מסלימה הוא בא. מי? מה אתה חושב? אני פעיה פה! אברהם רבנו. פלטו, אני רואה עכשיו התחייבות, שאתה שם $2 מיליון, ועושים את הסרט על אברהם אבינו, אבל זה ביק אברהם אבינו. יכול לדבר? אפשר לדבר. אוקיי. יכול לדבר.